8 שנים שאני פה איתכם. אלכס, מה אתה אומר? אני אומר שאנחנו לא נשכח אותך, אי אפשר לשכוח, ושיהיה לך בהצלחה, והיו לנו הרבה לילות, גם ימים, גם לילות. היה לנו הרבה עבודה. גם ראינו הרבה זריחות איתך ביחד, אבל עשינו הרבה דברים. קימה, ברנרים, כל הציודים. היית מנהלת של מתקן מאוד רציני, גדול, לא הרבה הבינו את זה, אבל הצלחת להחזיק אותם. יש הרבה שבחים למפעילים שלך בניטרול. בניטרול כחלון שם ואומר אי אפשר להשוות את המפעילים. זה הישג שלה. ותימרי לחזור לעבודה. יש לך פרויקט יותר רציני עכשיו. נכון, משפחה. שיהיה בהצלחה. תודה רבה לכם. תודה רבה. ואני מצטערת אם לא תמיד עשיתי את הדברים בדרך נחמדה, ולפעמים כשרואים את המטרה שוכחים את המסביב. ובאמת תודה רבה לכם על הכל. תודה רבה. לחיים. סלם חתונה. תודה רבה. להצלחה טובה. תאכלו. איפה היא?